אספר לנו באמת על, על התופעה הזו בבורסת היהלומים, לימוד אף יומי, איך זה הולך? קודם כל, זה המחזור השני שאנחנו מסיימים. 15 שנה, השיעור, ברוך השם, השיעור, ברוך השם, גדל והולך. התחלנו בחדר הקטן שעל יד בית הכנסת, אנחנו פה נמצאים עכשיו בחדר שני, כבר שלוש פעמים הבורסה הרחיבה לנו, זה ממש יאמר לשבחה. אני נכנסתי לתעשיית היהלומים בשנת 79, 32 שנים. ואז הייתה הבורסה וגם פה למדו תורה, אבל במשך השנים אנחנו ראינו את ההתחזקות של המרכז הזה, ואת המרכז הזה הולך ומעמיק בנושא התורה. אנחנו מגבים את זה ותומכים בכל תחום שיש. יש שיעורים רבים בכל יום, בכל מיני משרדים קטנים, מתכנסים אנשים ולומדים, זה משהו מרגש ביותר. יש הרגשה מיוחדת, שעס של אנשים שיוצאים לפעולם ולעבודתם עד ערב, והם לומדים דף יומי, עוזבים את העסק שהוא יהלומים ופנינים ועושים קראים ופנינים, תבוא עליהם ברכה, זה קידוש השם. קודם כל זה הסיום היחידי שהוא לא בתוך בית כנסת בעצם כאן בארץ, ולא במסגרת לימודית רגילה, אלא מקום עבודה כמו בורסת היהלומים, ששימה הולך מקצה העולם ועד קצהו, ואנשים יודעים לגעור בהמון תרדותיהם, לבטל את הגשמיות של אותו רגע, לבוא ולהגיד טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף ויהלומים שאפשר כאן לצבור ולהרוויח. אני חושב שזה דבר יוצא מן הכלל, במיוחד כשאתה יודע שיש פה מניינים קבועים, ויש פה גם אחדות של יהודים מכל מגווני הקשת. יש פה אנשים בעלי השקפות עולם שונות ואורח חיים שונה, אבל מה שמאחד אותם זה הדף. הדף הזה שהוא מאחד ומחבר מן הקצה לקצה, זו שמחה מאוד מאוד ייחודית. מי קהל היעד? רק דתיים? לא דווקא. אבל אני אגיד לך, היו כמה לא דתיים, היום כבר אני לא יודע מי יותר דתי. זה מכוון לכולם, יש לנו פה כ-20 אלף איש שנכנסים ביום למתחם, 13 אלף עובדים קבועים, וזה נוגע בכולם. כולם, אתה רואה את השמחה ואת זה משהו, קרנבל שלם, חבל על הזמן. הלימוד גורם לכל אחד להיות משהו אחר. אני זוכר חברים שהתחילו לפני 15 שנה והיום, אתה רואה פרחים, מתקדמים. אני זוכר שאחד שאל אותי איך יעלה על הדעת, אני שאין לי שום ידיעה, איך אני אתחיל? אמרתי לו, זה התחיל, זה עניין של סייעתא דשמיא, היום הוא אחד מעמודי התווך של השיעור. אנשים מתנתקים מהעבודה, באים, יש להם קונים, הם יודעים שזה, אולי מישהו אחר ייקח את זה, זה לא משנה. באים ואתה רואה על העיניים, זה נותן לך סיפוק שאין דוגמתו, פנים מהירות, והתורה יש לה כוח שאין לאף אחד. יש פה קהילה, יש פה 20 אלף עוסקים בענף היהלומים, במתחם שאחראי על רבע מהייצור התעשייתי של מדינת ישראל, ואנשים שהם אנשים עובדים, חרוצים, עם כישרון רב, אבל גם מוצאים זמן לתורה. ומה שמתקיים פה, הכל תחת קורת גג אחת, זאת אומרת, מקבלים את כל השירותים לעסוק בתחום היהלומים, אבל יש לנו גם בית כנסת, יש לנו גם בית מדרש, יש לנו גם את הדף היומי, ויש לנו את החגיגה הזו. מתחילים שוב. מתחילים עכשיו, זה הנקודה. העיקר זה התחלה, הציבור כולו מתחיל. אני מקווה שזה ימשיך וילך, מכיוון שזה דבר שאין דוגמתו.